כי תצא למלחמה על אויביך ונתנו אדוני אלוהיך בידיך ושבית שביו וראית בשביה אשת יפת תואר. אומר הרב בן איש חי, מה זה שהתורה אומרת אשת יפת תואר? התורה יכלה לכתוב כי תצא למלחמה על אויביך ונתנו אדוני אלוהיך בידיך ושבית שביו וראית בשביה אישה וחשקת בה. מה זה משנה אם האישה הזאת יפה או לא יפה? מה, מכוערות לא מתחתנות? גם מכוערות מתחתנות. הוא הלך למלחמה, הוא ראה איזה אישה אפילו מכוערת, דומה ללילה, אבל נדלק עליה מה שנקרא בלשון עמנו. אז הוא שואל הרב בן איש חי, למה כתוב אשת יפת תואר? אתה יודע מה, אתה רוצה להגיד שהיא הייתה יפה? אז תגיד, וראית בשביה אישה יפה. מה זה הכוונה אשת יפת תואר? מסביר הרב בן איש חי, על פי הגמרא, כמדומני עם רבי חייא, שאשתו הייתה מצערת אותו לא עלינו, והוא כל הזמן היה מפנק אותה, קונה לה כל מיני דברים טובים. שאל אותו אחד החכמים, לא, שתגיד תודה שאתה לא מגרש אותה, אתה עוד מפנק אותה? אז הוא אמר לו, דיו שמצילות אותנו מן החטא ומגדלות את בנינו לתלמוד תורה. כלומר, האישה יש לה שתי מעלות, האישה היהודייה. מעלה אחת שהיא מצילה אותנו מן החטא, מה שנקרא יש לו פת בסלו, והמעלה השנייה שהיא מגדלת את בנינו לתלמוד תורה. אומר הרב בן איש חי, שתי המעלות האלה זה שני תוארים, יש לה שני תוארים לאישה. תואר אחד מצילה מן החטא, תואר שני מגדלת את בנינו לתלמוד תורה. אומר הרב בן איש חי, כשאתה הולך ורואה בשביה אישה, אז אישה כזאת יכול להיות לה תואר אחד רק שמצילה אותך מן החטא. אבל התואר שמגדלות את בנינו לתלמוד תורה לא מצוי בה. עובדה שאחר כך כתוב שיוצא ממנה בן סורר ומורה. לכן אומר הרב בן איש חי, כי תצא למלחמה על אויביך ונתנו אדוני אלוהיך בידיך ושבית שביו וראית בשביה אשת יפת תואר, שיש לה תואר אחד ואין לה מה? ואין לה שני תארים. חזקו ואמצו.